לפעמים דברים לא מסתדרים בדיוק כמו שציפינו. זה גם לא משנה אם אתם גבר או אישה. לכולנו יש תקופות כאלה, אבל חשוב לדעת שהכוח לשנות הוא בידיים שלנו, והחוכמה היא לגלות מה גורם לנו להרגיש טוב. לפעמים החלטה של שבריר שנייה יכולה להחזיר אותנו אל השביל שתכננו לפסוע בו, ולפגוש אנשים מדהימים שעוזרים ומקשיבים. כל מסע גדול מתחיל תמיד בפסיעה אחת קטנה, ועוד פסיעה, ועוד אחת, והנה אנחנו כבר שם. עיצוב שיער מאיה, אהבה מביאה אהבה. תנו לנו הזדמנות לעשות לכם סדר בראש. חפשו אותנו בפייסבוק, רחוב הרצל 24 נתניה.